השבוע בסדר חברתי. מי ישמיע את קולם של העניים? אתם יודעים כמה הבנקים הרוויחו השנה מעמלות הבנקים. הסקופ גובר על חופש המצפון, נשאל חם על בנט. אם תקבל פקודה לפנות מאחז או יישוב כלשהו, מה תעשה? איך מייצרת מערכת החינוך מוטיבציה להתגייס לצבא? אפשר להשתמש בלקח השואה להרבה כיוונים, הוא לא חייב להיות רק בכיוון של כוח וביטחון. רווח לחקלאי או רווחה בלולים? כיום יש 8-9 מיליון תרנגולות בתעשיית הביצים בישראל. כל 8 מיליון התרנגולות האלה מורעבות פעם בשנה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בצל הבחירות הקרובות, בהן כל הפוליטיקאים מתהדרים ביותם חברתיים, יזם השבוע הפורום למאבק בעוני את הפאנל "שמים את העוני על סדר היום". בפאנל ניתנה במה לכל המועמדים לפרוס בפני הקהל את המצעים החברתיים-כלכליים של מפלגתם. מי שיודע, ממשלת לפיד ב-2003 ביטלה יחד עם ראש הממשלה הנוכחי את כל קצבאות הילדים, ועד שהחזרנו את זה חזרה והמשפחות שמקבלות הן קצבאות הילדים, זה בזכות המאבק שלנו. אנחנו צריכים בתור מצביעים להגיד למפלגות שלנו, אנחנו מתכוונים לבנות בשבילכם, אנחנו היינו לכאורה הקהל שלכם, בואו תגידו למה שנצביע בשבילכם, מה באמת יש לכם להגיד על הנושא של עוני, על הנושא החברתי, תציגו תוכנית רצינית, ואנחנו בוחרים, חייבים להיות אמיתיים ולבחור במי שבאמת נותן פתרון. נציגי שתי המפלגות המובילות בסקרים לא הופיעו בפאנל. גם מתוך הנציגים האמיצים שכן הגיעו, לא לכולם היו תשובות לשאלותיו הנוקבות של הקהל, וחלקם פרשו מהדיון. אני רוצה בבקשה לעבור לחבר הכנסת אילן גילאון. אולי אפשר להוציא מהקהל פשוט את האנשים שלא מאפשרים לנו לקיים את הדיון. אתם יודעים כמה הבנקים הרוויחו השנה מעמלות הבנקים, רק מעמלות הבנקים. 11 מיליארד שקלים. אל תגן על הבנקים, אל תגן על הבנקים. אתה לא מרוויח את הכסף הזה, אל תגן על הבנקים. כל זמן שרוב הכסף ילך לביטחון ולהתנחלויות, הכסף הזה הוא לא יהיה פה, ואתם חייבים להבין שיש קשר בין צדק חברתי לתהליך מדיני, ואי אפשר להפריד את זה. תודה רבה. הפוליטיקאים למדו שפגישה עם האנשים מאחורי המספרים יכולה להיות חוויה לא פשוטה. האם יש בכוחו של הדיון הסוער להחזיר את העוני לסדר היום? נראה שלא, אם התקשורת תמשיך לעשות חיים קלים לפוליטיקאים בנושאים הקשים, ובמקום תחפש סקופים, ממש כמו שקרה בשבוע שעבר. התקשורת, שנהוג לחנותה כלב השמירה של הדמוקרטיה, בוחרת לנעוץ את שיניה דווקא בדמוקרטיה עצמה בשם הרייטינג. הרוחות עדיין סוערות סביב התבטאותו של נפתלי בנט במשאל חם בשבוע שעבר. אם אני אקבל פקודה לפנות יהודי מביתו ולגרש אותו, אני אישית, המצפון שלי לא יאפשר, אני אבקש מהמפקד לפתור, אני לא אקרא פומבית לסרב פקודה, אני לא מסוגל להיכנס. כלומר, תעדיף ללכת לכלא? כן. כן? כן, במצב... משאל שחיפש את הסקופ לא נתן לבנט לסיים את דבריו, ומיד הופיע על המסך כתובית המרדדת את דבריו של בנט. אני מעדיף ללכת לכלא מאשר לפנות יהודי מביתו. בשלב זה שוחרר הרסן מפי שלושת הפרשנים שתקפו את בנט על דבריו והציגו אותם כבלתי לגיטימיים. בזמן שהארבעה גוערים בבנט ולא נותנים לו להשיב, הם קוראים לו להירגע. תרגיע. לא, כי אתם ככה... לא, אז תרגיע. לרגע נדמה שהתוכנית משאל חם הפכה לאחד נגד מאה. זו העת להזכיר. בנט דיבר על חופש המצפון, ערך לגיטימי במדינות דמוקרטיות. הניסיון של משאל ושל הפאנל להפוך את בנט לממריד קיצוני ומאיים, מזכיר לכולנו שבתקשורת הסקופ מעל המצפון. באצטלה של לוחמי דמוקרטיה ושלטון החוק, הם רמסו ברגל גסה את חופש המצפון. וכצפוי, כלי התקשורת כולם ניצחו על הקונצרט הלאומי ונתנו במה לפוליטיקאים מימין ומשמאל להשתלח בבנט ולהרוויח על גבו הון פוליטי.
השיח המיליטריסטי שמאפיין את הרעיון עם בנט אינו מתחיל ונגמר בתקשורת. ההכנה לשירות הצבאי בישראל מובנית בתכני מערכת החינוך. היא מתחילה כבר בגן הילדים ומתעצמת ככל שמתקרב מועד הגיוס לצה"ל. שיאו של התהליך הוא במסעם של בני ובנות ה-17 למחנות ההשמדה בפולין. על מיליטריזם במערכת החינוך בכתבה הבאה. זיכרון השואה הוא מרכיב דומיננטי בזהות היהודית-ישראלית. החיבור בין מערכת החינוך למשלחות הנוער לפולין והגיוס לצה"ל נראה לו פעם ברור מאליו. ליהי, תלמידת תיכון מאשקלון, בחרה לכתוב עבודת גמר על הקשר בין המשלחות המאורגנות לפולין לבין מוטיבציית הגיוס לצבא. הנושא שאני בחרתי הוא הגיוס לצה"ל, והאם פולין משפיע על המוטיבציה לגיוס. מנהלת בית הספר בתוך אחת הישיבות שלנו בוועד ההורים אמרה לי בצורה די מפורשת, אולי תנסו לחפש רעיון אחר בנושא של העבודה. דעתי לבית ספר, הרצון שלו לא לתת לי להשתמש בעבודה הזו כעבודה, זה באיזשהו מקום חשש שלהם לבוא ובעצם לפסול את העבודה כדי שלמשלחות הבאות תהיה להם מה למכור ומה להגיד. הארובות והצריפים אינם הפקה הוליוודית, אלא מציאות. את אופיו של המסע לפולין קובעים מנהלי בתי הספר. לרוב, מאמצים המנהלים את הגישה ההגמונית, אשר מדגישה כי הלקח העיקרי מהשואה הוא שהאויב תמיד בפתח, ושרק צבא חזק יבטיח את קיומו של העם היהודי. אני רוצה להסביר שאפשר לעשות את זה אחרת. קיימים גופים שעושים הכנה למסע לשואה ומלווים את המסע למחנות בגרמניה, מתוך גישה שהלקח צריך להיות התנגדות לגזענות בכל מקום. התנגדות לרצח עם כמובן בכל מקום, מכרה ברצח עם של עמים נוספים. זאת אומרת, אפשר להשתמש בלקח השואה להרבה כיוונים, הוא לא חייב להיות רק בכיוון של כוח וביטחון. לפני 6 שנים, ביום הזיכרון הבינלאומי הראשון לשואה, טסו מטוסי חיל האוויר של ישראל מעל מחנה המוות אושוויץ בירקנאו. שומעים את זעקתם הגלמת, מצביעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. המסר שהקצינים והחיילים של חיל האוויר שהגיעו אלינו מבסיס תל נוף מעבירים הוא תואם באופן מוחלט את הפעילות החינוכית שלנו. אין פה, יש פה המשך, יש פה התאמה, יש פה העמקה של הדברים, וזה מאוד יפה. אולי חלקכם תתגייסו עוד שנתיים לצבא. שנה. עוד שנה תתגייסו אולי לצבא. מה אתם חושבים על זה? האם אתם באמת תהיו מוכנים באמת בזמן משימה לסכן את עצמכם עבור כל דבר? האידיאל שהחייל הקרבי הוא שמממש את האזרחות הטובה, הוא האזרח הנכון, הוא האדם הנאמן למדינה, מוטמעת אצל ילדים כבר מהגן. מקשטים בחגים את הגן בדגלים של החילות השונים למשל, ומדברים על החילות השונים, ומתחפשים לחיילים בפורים, זה ידוע. בבית ספר יסודי כבר יש טיולים בעקבות מורשת קרב. בחטיבת ביניים אני חושבת שזה נהיה הרבה יותר דומיננטי. איזושהי מטרה מסוימת ואנחנו דבקים בה ואנחנו עושים הכל למען הצלחתה ולמען הישג היעד הנדרש, אנחנו משיגים אותו. כשמפגשים עם חיילים, כשהם רואים חיילים מוטיבציה, שמעבירים להם פעילות, זה בין היתר מכניס להם התודעה, זה שצבא זה כיף, שצבא זה משהו שנותן לך דברים. וזה מגדיל את הרצון לשרת, אני מקווה. קודם כל זה הרצון להתגייס. כשאתה רואה את זה, שאתה מגיע לשם ואתה רואה את הדברים יותר קרובים אליך, את החיילים שמסתובבים שם על מדים, אתה מרגיש כאילו, וואו, זה החיילים שלנו, איזה גאווה לראות את זה. מיליטריזם נהיה דרך חשיבה כל כך נפוצה ומובנת מאליה בישראל, שנראה לנו מובן מאליו שכל אחד צריך להתגייס. עם סיומה של כל שנת לימודים, אנו עדים להצלחתה של המערכת. מספר התלמידים המעזים שלא ללכת בתלם, אפסי. ככל שלמדתי וידעתי יותר, הרגשתי מחויב לפעול יותר. ואחרי כמה הפגנות בשטחים, שראיתי את האלימות הרצינית הזאת, והבנתי שרגע, לדבר הזה יש משמעות פוליטית. כלומר, זה חלק, הגיוס או האי-גיוס, הוא חלק בלתי נפרד צריך להיות חלק בלתי נפרד מהאידיאולוגיה שלי. המיליטריזם בישראל הוא מיליטריזם שמאפיין את התודעה החברתית, חברה שבה הכנות למלחמה
הם דבר מתמשך, יציב, מובן מאליו. תמיד מתכוננים למלחמה הבאה, תמיד בטוחים שתבוא המלחמה הבאה. מלחמה היא חלק מחיי היום-יום. בהחלט שגרה שהתרגלנו אליה, מעניין איך זה יכול להיות אחרת. צער בעלי חיים או מקסום רווחים? התרנגולת כבר מזמן לא מטילה את הביצה באהבה. מרגע הבקיעה ועד מותה עוברת התרנגולת סדרת עינויים והכל למעננו. מסכת האיסורים שעוברות המטילות כוללות בין היתר הרעבה כפויה שמטרתה שמירה על תפוקת ביצים גבוהה לאורך השנה. כיום יש 8-9 מיליון תרנגולות בתעשיית הביצים בישראל. כל 8 מיליון התרנגולות האלה מורעבות פעם בשנה ל-10 ימים עד שבועיים. אחר כך עוד חודש שבקושי מקבלות מזון. בתקופה הזאת מחשיכים את הלול, לפעמים מצמיעים אותם בימים הראשונים. מטרה היא לגרום הלם, זעזוע לגוף של התרנגולת, ולגרום לה בעצם לעבור מאוד מאוד מהר תהליך שבטבע לוקח את כל הסתיו והחורף. שבסתיו ובחורף תרנגולת לא מטילה ביצים, הלולנים לא מוכנים להאכיל בעל חיים כמובן במשך חצי שנה כשהוא לא מטיל ביצים. המשרד להגנת הסביבה התייצב לצד המטילות והצליח להעביר החלטה ממשלתית האוסרת על הרבה תרנגולות. הממשלה קבעה שמדובר בהתעללות בבעלי חיים, ולכן קבעה שחל מ-1 בינואר 2013 צריכים להפסיק את הפרקטיקה הזאת של הרבת תרנגולות. לצורך כך הוקמה ועדה בין-משרדית המורכבת מנציגי משרד האוצר, החקלאות והגנת הסביבה. חרף התנגדות המשרד להגנת הסביבה, המליצה הוועדה להמשיך בהרבת התרנגולות עוד 4 שנים, מחשש לעלייה דרסטית במחירי הביצים ופגיעה בחקלאים. מעצם העובדה שמדובר בתהליך שמקצר את חודשי ההטלה של התרנגולת, אז למעשה מספר התרנגולות שצריכים עכשיו כדי להפיק את אותה כמות ביצים לצרכן גדולה יותר, ולכן יש איזושהי תוספת במחיר. בסופו של דבר המחיר של ביצים מפוקח, ולכן השקעה שתתבצע על ידי החקלאי בתחום הזה תוכר לחקלאי והוא לא ייפגע מבחינת ההכנסות שלו. נציגי משרד החקלאות העדיפו לא להתראיין לכתבה והסתפקו בשליחת מסקנות הוועדה הבין-משרדית לכתבנו. מתי לאחרונה שמעתם קול אחר? חברי קבוצת קול אחר מסדרות ויישובי האזור, המקיימים קשר רצוף עם תושבים מרצועת עזה, מזמינים את הציבור להשתתף בעצרת, ובה יקראו לממשלת ישראל ולמנהיגי החמאס לעצור את גל האלימות הבא ולהתחיל סוף סוף לדבר. קיבוץ זיקים, שבת, 29 בחודש, ב-6 בערב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בתוכנית הבאה.